לצד האופציות של להגיד לילדיכם לא, לא. או לא להגיד לילדיכם כלום, קיימת אפשרות נוספת. להגדיר לילד מה כן. זוהי שיטת החינוך החיובי שאותה אני מדריך בקליניקה שלי ובהרצאותיי ברחבי הארץ. כשאנחנו אומרים לילד לא, אנחנו מתסכלים אותו ולא מאפשרים לו. לא. כשאנחנו לא אומרים לילד כלום, אנחנו בעצם לא מלמדים אותו, לא מחנכים אותו. כשאנחנו מגדירים לילד מה כן, אנחנו מאפשרים לו להתפתח. תביא לי את האצבע. תראה. 1. חינוך הוא לארגן עבור הילד את הגירויים, את הסביבה שלו, כדי שהוא יוכל לחקור, לגעת, להתנסות ולפתח מתוך זה הבנה. הכוונה היא שאנחנו ההורים נקשיב לילד ונמצא ביחד איזושהי מסגרת רחבה יותר. פתרון יצירתי שיאפשר גם לילד להתפתח וללמוד וגם לנו איכות חיים טובה יותר. זה נכון שזה דורש מאמץ גדול יותר מאיתנו ההורים, אבל זה שווה את זה. חיובי, חיובי, חיובי.